חדשות ספורט, יום שלישי, 27 במרץ. היום במשחק ידידות בשעה 9:45 בערב. שידור בספורט 2, גרמניה מול ברזיל. במשחקי ידידות נוספים שיהיו היום, אנגליה מול איטליה, רוסיה מול צרפת, ספרד מול אנגרטינה. במשחק ידידות שהיה אתמול, הפסידה פורטוגל 0-3 להולנד. רונלדו לא בעט לעבר השער במשחק זה. כדורגל מוקדמות, אליפות אירופה לנבחרות צעירות היום ישראל מול נורווגיה. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה מכבי חיפה את גלבוע הגליל 98-95. אשדוד ניצחה את אילת 75-63. מכבי ראשון לציון ניצחה את הרצליה 97-91. ביום ראשון בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה נס ציונה את הפועל תל אביב 83-82. מכבי תל אביב ניצחה את נהריה 95-86. ובשבת בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה חולון להפועל ירושלים 86-88. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.